תודה רבה לכם שחזרתם אלינו, ועכשיו הישר מארצות הברית אנחנו מארחים פה את דוקטור ג'ון מלקוביץ'. הלו. הלו. תגידו שהוא לא דומה לג'ון מלקוביץ'. ערב טוב לגדי טאוב היקר. ערב טוב, שמעון. מה שלומך? יוצא מן הכלל. הייתי שכתבת מאמר שעורר סערה בארץ, מדד השנאה, עורר הרבה עדים, עורר הרבה בלגן. איכשהו תמיד מדברים על מתודה של סקר, כשצצים פרטים שלא נוחים. שלא כל כך נוחים. לבעלי הבית. לבעלי הבית, אז יש שר קריאות. לבעלי הבית של המדינה. בעלי הבית של המדינה, ואז יש קריאות להפסיק, יש את התכתוב שם, ובאים אליך בטענות. בוא תספר את הסיפור, כי אני רואה פה את הצופים, יש לנו טכניקה מדהימה. הצופים מרותקים אליך. קדימה, ג'ון. תשמע, היה ארגון פנימה, שנשיאו הוא הרב שי פירון, כן. מפרסם מדי שנה את מה שהוא קורא מדד השנאה, רעיון קצת מופרע, איך שלא סובבים אותו, אבל זה כדי להשכין שלום. וכדי להשכין שלום, עושים את מדד השנאה. עכשיו תראה, הלוגיקה, יש לזה גם. אתה לא מכיר את בגלגלי העיניים שלנו. יש לזה... אתה לא מכיר את הגלגול, אתה לא מכיר. יש לזה היגיון, כי אומרים, בואו ננטר את השנאה כדי... להרגיע את העסק. להרגיע אותה, כדי להקטין את הלהבות. אוקיי. ואז מתפרסמים הנתונים באתר של פנימה, וכתוב, ובנתונים מתפרסם ש-22% מהישראלים שונאים מצביעי שמאל, זה אנחנו כאילו, הימין. אנחנו, אוקיי. ולעומת זאת, 10% שונאים מצביעי ימין. השמאל הוא לא שונא, אנחנו מכונת הרעל, נכון? זה מה שעולה... הנה, סקר שמצדיק את זה. זה מה שעולה מהנתונים. עכשיו, אתה מסתכל בנתונים באתר. אני כבר מתחיל להקות על חזי. אתה מסתכל ב... קודם כל, זה לא כאלה מספרים מחרידים. נכון. אתה מסתכל באתר, אתה אומר, רגע, יש מראה מקום לכל הסקר, לשאר הסקר, איך עשו את הסקר, זה לא כתוב שם שהסקר על 1,000 איש, מסתבר שזה 1,000 שהם עיגלו למעלה בערך ב-300, או משהו כזה, כי הסקר הגיע לידי כמה אנשים, והתחילו לכתוב עליו בכל מיני מקומות, ובמקרה הגיע גם לידי, אתה רואה איזה סקר רב עמודים, יש לך את כל הסקר, מלא טבלאות, מכל הסוגים של השנאה, מה שנקרא במקרה הוא הגיע אליך, השנאה רושפת פה מכל הכיוונים, וקוצפת, ואז אתה אומר, אתה זוכר מאיזה מפלגה שי פירון? איפה הוא היה שר החינוך? יש עתיד. יש עתיד. יש עתיד. ובכן, פה נמצאת הסיבה, כנראה, הרמז ללמה לא פרסמו את כל נתוני הסקר. כי כשבודקים אותם, מסתבר שהמספרים בין המחרידים ביותר הם של יש עתיד. ובסקר הזה כתוב, ללא כחל וסרק, בתשובה לשאלה מספר 7 ששואלת, חשוב לנו מאוד שזה מספר 7. איזה מבין הקבוצות האלה אתה הכי שונא? כן. ואני אקרא לך את השאלה, איזו מבין הקבוצות הבאות אתם יותר נוטים לשנוא אם בכלל, מיד נחזור לניסוח של השאלה הזאת, ואז מסתבר שלפי הטבלה הזאת, 86% ממצביעי יש עתיד שונאים מזרחים. 86%. רגע. 86%. 86%, אחד, כמעט אחד מתשעה. את הנתון הזה פרסמה קודם גלית דיסטל. שחטפה התקפה. ואז כמובן התקיפו אותה, אמרו לה שזה פייק, זה לא נכון, הסקר נמצא בידי, זה כתוב בסקר. שחור על גבי לבן. שחור על גבי לבן. עכשיו, לאחר שהנתון הזה פורסם, פתאום... אז התחילו לבדוק את המתודולוגיה של הסקר. מה לא בסדר חברים, בסקר? חברים, כל עוד שהימין שונא יותר מהשמאל, לא צריך לבדוק את המתודולוגיה, זה ידוע. אבל פתאום התברר שיש כזו שנאה מצד מצביעי יש עתיד למזרחים, חייבים לבדוק את המתודולוגיה. אז קודם כל שי פירון כתב ציוץ מחאה חריף נגד גלית דיסטל. מה מפרסם את הנתונים האלה? אנחנו רוצים להשכין שלום. ואת מבעירת שדות ובערות. היא המבעירה. כן, כי למה את מפרסמת לפני תשעה באב נתונים שרק מלבים את השנאה? למה את עושה את זה? כי הנתונים שהיו, טענו שהימין לא בסדר, הם לא מלבים את השנאה, הם מצדיקים אותה. הנתונים שאת מפרסמת מלבים את השנאה, והנה הוא אומר, מסתבר שיש עתיד, זה המפלגה שבה הכי הרבה אנשים מוכנים להתפשר. יש שם איזה נתון ש-99% ממצביעי... יש לפיד, מוכנים להתפשר על העקרונות שלהם בשביל פשרה. זה, אני לא נתון שהייתי כזה גאה בו, שמוכנים להתפשר על העקרונות שלהם, אבל זה מה שהוא אומר, אני מניח שזה יותר קל, אם אין לך עקרונות, אז זה יותר קל לך להתפשר. עכשיו, אז הרב פירון אמר, למה את משתמשת בסקר? כדי להגביר שנאה במקום להקטין אותה. ואז צצה הביקורת המתודולוגית, אני ואתה, היו לנו כמה ויכוחים בטוויטר הזה, ואמרו לנו בצדק רב, אמרו, בונה, כשמסכמים את כמה השנאה פה, כולם שונאים. אין אף אחד שלא שונא, כל שורה שאתה מסכם זה 100%, כל אחד שונא מישהו. איפה הסיום של השאלה, אם בכלל? אפס, אין אנשים שלא שונאים? אז אמרתי, רגע, השאלה הזאת בעצם מכריחה אנשים לשנוא.
אלא שמסתבר שדיירקט פולס עושים סקרים מוזמנים, אז כשהם עושים סקרים מוזמנים... לא, הם כותבים את השאלות. אז השאלות מוזמנות על ידי הלקוח, וזה השאלות שהיו, אם בודקים, גם בסקרים הקודמים שהוזמנו לא מדיירקט פולס. זאת אומרת, מדד השנאה, אלה השאלות שלו. זאת אומרת, ארגון פנימה בעצם... כדי להשכין שלום כמובן, מכריח את כולם לסנוע. אתה לא יכול לכתוב, וואלה, אני לא שונא אף אחד. לא שונא אתיופים, לא שונא מזרחים, לא שונא... אין כאלה. יש רק לסנוע. למה? באמת אין אנשים שלא רוצים לסנוע? אני בטוח שיש. פשוט השאלון הזה הוא עם אמא של... זה נפט על מדורת השנאה. והנפט הזה מובן, תשמע, האיש הזה בא מהמפלגה של המנהיג הבלתי מאוער, יאיר לפיד, שקורא לנו חרות, כוחות האופל, המגעילים האלה. בוא, זה מפלגת השנאה המובהקת, שהדגל היחיד שלה זה לשנוא את נתניהו. אז עכשיו, אנחנו חיים בתוך עמנו, נכון? נכון. אנחנו כבר הרבה זמן יודעים שהכינוי ביביסטים הוא ניסיון לחבס את השנאה למזרחים ולהלביש אותה כאילו באיזה כסות אידיאולוגית. כמו הצ'חצ'חים פעם. כן, אז זה גלגול של הצ'חצ'חים. אז עכשיו יכול להיות שצודקים המבקרים ואומרים שלא 86% ממצביעי יש עתיד גם שונאים מזרחים וגם אמרו את זה על עצמם, זה באמת נתון מסמר שיער. ובכל זאת, ידידי, יש עתיד מחזיקים בסיס של שנאת המזרחים. זאת אומרת, על כולם כפו לסנוע מישהו. מקום ראשון, יש עתיד, מי מקום שני? מפלגת אהבה, מרץ. מרץ! 72% על פי הסקר, שונאים מזרחים. עכשיו אני אגיד לך גם על... את הנתונים האלה, את הכל שי פירון הסתיר. כן, כן, בוודאי, נתונים. יכול להיות שהוא גם ניסח את השאלות? לפחות ארגון פנימה הזמין את השאלות. שזה הוא. אז כן, בשאלה כתוב... זה ארגון שהוא עומד בראשון, נגיד. אבל בשאלה כתוב אם בכלל, ובטבלה אין אם בכלל. הטבלאות הן, אין בן אדם שלא שונא מישהו. עכשיו, יכול להיות שאין בן אדם שלא שונא מישהו. אני בכלל לא כזה נגד שנאה. אתה יודע, יש דברים שמוצדק לשנוא אותם. נכון. ולא כל הנתונים מחמיאים לימין. 79%, 72% מהליכוד שונאים ערבים. יש פה נתונים על שנאת ימנים, שנאת אתיופים, נתונים מגוונים, אף אחד פה לא יוצא נקי. בטח יש גם שנאת אשכנזים, צריך להגיד את זה גם. אבל אולי צריך לצטט, בטח, בליכוד היה 48% שנאת אשכנזים לפי הסקר. אתה יודע מה, הקטע פה, גדי, תשמע, בוא נעזוב שנייה את שי פירון ואת פנימה ואפילו את יש עתיד. בסוף הסיפור שמעורר הכי הרבה אמוציות של שנאה, זה אשכנזים מזרחים. לא ימין שמאל ביהודה ושומרון, לא דתיים, לא דתיים, לא, אתה יודע מה, אפילו לא, אשכנזים מזרחים. אנחנו כאלה סוציולוגים, באמת, באמת, כמעט כל אנשי יש עתיד, שונאים מזרחים, תקשיב, זה דבר מחריד. אגב, צריך להגיד גם להפוך, גם אם חצי ממצביעי הליכוד שונאים אשכנזים, אני יכול לדבר כי אני חצי-חצי, למה? למה חצי ממצביעי הליכוד שונאים אשכנזים? אני יכול לנסות להסביר לך. אפשר לכעוס, אפשר לה, יש לנו ויכוח, בסדר. תשמע, קודם כל אני אצטט את אירית לינור שאמרה, קוראים לזה אהבה. והיא כתבה על הסקר הזה ואמרה, תשמעו, המושגים האלה באמת מוגזמים. מה זה שנאה? כי כשמסתכלים על כלל הסקר אפשר ללמוד עוד כל מיני דברים, כגון שרובנו חושבים שמצב השנאה לא כזה נורא. זאת אומרת, רוב האנשים שעונים על הסקר חושבים שהשנאה משתקפת ברשתות החברתיות, מלובה על ידי העיתונות בעיקר. כן, זה מדהים. ומשתקפת בפוליטיקה, אבל בחיי היום יום הם אומרים אין שנאה. אבל... אני, לעניות דעתי, ופה, אתה יודע, אני ודוקטור אבישי בן חיים מצטלבים. יש אליטה בישראל שחושבת באמת שהיא בעלת הבית, שלקחו לה את השלטון והיא לא מוכנה לסלוח, וזה לפעמים נפלט לה על ידי דוברי הלא עפרונות המחודדים ביותר. בקלבר. אז מישהו כמו אמיר אסקל, המארגן המחאות, אומר, עשינו לכם טובה. אומר לשוטרת אתיופית, איך את מעיזה לעצור אותי? אני הבאתי את ההורים שלך מאתיופיה, כי המטוס הוא שלו, אתה מבין. והוא, אז האנשים האלה באמת יש להם תחושה של בעלי הבית שאיבדו שליטה על הבית, והם חושבים שהמזרחים זה ההונים שהתפרצו להם לבית. וזה גם עוזר להם להצדיק את הטעויות שלהם. כי אז אפשר גם לומר שאוסלו התרסק בגלל שהפשיסטים העלו את המנהיג הנערץ שלהם לשלטון, וזה מה שהרס את אוסלו. שמע, כרגיל לא נגרע, וג'ון מלקוביץ', הידוע בכינויו העברי, דוקטור גדי טאוב, מדהים. ועל הגלגול עיניים של הציונות, של חלק בציונות הדתית, יום אחד אני אספר לך, איך שי פירון מייז להאשים את גלית דיסטל, חברת הכנסת דיסטל, בסוף מתברר שהוא בעצם כנראה קשור לניסוח השאלות, וגם הסתיר אותן. השאלות היסטורית היו אותו דבר בכל הסקרים, אז לפחות הם לא תקנו אותן. לא תקנו. גדי טאוב.